מוקדש לי איתו בוטנריו. הלילה מצייץ אליך לפני שחר יום חדש, ומגלה לך בשורה רחוקה ניצוץ כוכב. פלנטה עם רעיונות מבריקים לעתידך, שתמלא בקד השמן שירווה את המלכה. ואז הבוקר מחייך אליך, פלא יום מואר, ופורח כיופייך שילוטה של המחר. עתיד שבתוכו תערבב האהבה, את קולך הצלול בניצוצות הלהבה. כך כל יום וליל ימתינו לך שתסכים להושיט לה את ידך, כדי שסוף סוף תאמין שמגע האווירונים של עיניך החומות יחולל בתוך ליבה את ריקוד הנשמות.